אני דן טנדלר, ואתם צופים ומאזינים לפודקאסט בשביל ישראל. היום מתארח אצלנו גיגי לוי וייס, מבחירי ההייטק הישראלי, משקיע סדרתי ומצליח, שותף מנהל בקרן הון סיכון NFX, אלן גיגי. שלום, דן. איזה כיף שהצטרפת עליי. איתך אנחנו נצא גיגי למסע להבין מה החזון שלך לישראל של אחרי 7 באוקטובר, ואיך מייצרים תוכנית עבודה חדשה לישראל. נתחיל בכמה עובדות עליך. בן 53, גיגי זה בעצם על שם אח של אמא שלך, נכון? נכון, שנפל בצבא. קראו לו גיורה, לפני שנולדתי מן הסתם, ואמא שלי רצתה שיקראו לי על שמו, אבל לא בשמו. והומצא ככה שם גיגי, זה לא היה כינוי שלו, אבל אני נולדתי גיגי. שם מאוד מיוחד, אתה מכיר עוד גיגי בישראל? לא מכיר אף אחד שנולד גיגי, גם לא בעולם כל כך, באיטליה יש כל מיני לואיג'י כאלה שקוראים להם גיגי. כן. ובארץ יש כינויים. והחברים האמריקאים שלך קוראים לך בטח ג'יג'י בגלל? ג'יג'י, הספרדים, ג'י-איי זה חיכי. אבל גיליתי בגיל מאוד צעיר שזה מאוד תלוי, שם מאוד נדיר, זה מאוד תלוי אם אתה בן אדם חיובי או שלילי. אם אתה בן אדם חיובי זה דבר מצוין, אם אתה בן אדם שלילי זה דבר נוראי, כי זוכרים את השם שלך כולם בבית ספר. אז מכוון קצת את החיים. אוקיי. שראת כטייס קרב? טייס מסוקי קרב. טייס מסוקי קרב? טייס אפאצ'י, כן. באיזה שנים? התגייסתי ב-1990, הייתי בצבא 8 שנים, ואחרי זה עוד, לא יודע, 15 במילואים. חשבת להישאר אגב? כן, האמת שנשארתי, חתמתי על תוכנית שירות, אבל לקחתי שנה חל"ת, אחרי חודש בחל"ת הקמתי חברה, ואז הרמתי טלפון למי שהיה אז המפקד שלי, זה השקדי, של ימים המפקד חיל האוויר, ואמרתי לו, תראה, שתי שיטות, אפשרות אחת זה ש... אני לא אגיד לך עכשיו שום דבר, ובסוף השנה אני אגיד לך שאני לא חוזר. באפשרות שנה זה שאני אגיד לך עכשיו, חודש אחרי שיצאתי לחל"ת, שאין סיכוי שאני חוזר, שאני הכרתי את הדבר הזה שנקרא קצת הייטק ועסקים וכולי, ואני רוצה... ואז עזבתי תוכנית השירות. כן, והדבר הראשון שעשית, הקמת חברות, הקמת כמה, חלק מוצלחות יותר, חלק פחות. זה ככה זה אצלנו, אי אפשר שהכל יהיה מוצלח, לפחות לא אצלי. אבל תמיד מבאס אותי, אגב, באמת, אתה לא רואה בעיתונים הכלכליים על כל הכישלונות. של כולם, של ההייטק, הכל נראה גלורי. לא, זה לא נכון. כשיש כישלון ענק, גם אוהבים לכתוב עליו. זה נכון. אוהבים הצלחות גדולות ואוהבים כישלונות ענקיים. אבל לא את החיים עצמם. החיים עצמם שהם באמצע אצל רובנו עוברים מתחת לרדאר. נכון. ולפני 21 שנה הצטרפת לאמדוקס, בסוף ניהלת את חטיבה של אירופה ודרום אמריקה, ואז נהיית מנכ"ל חברת המשחקים. אני חושב שבסוף הקריירה שלי עברה בין להיות יזם, ללהיות מנהל, ללהיות יזם חזרה, ללהיות מנהל חזרה, ואז להיות משקיע. בסוף גמרתי את המעבר שלי לצד המרושע של התעשייה, ופתחתי קרן הון סיכון. כן. אבל בעצם עברתי את כל המעגלים האלה מכל הכיוונים. נכון, ואני רוצה גם לדבר על זה, אבל באמת קצת נקודות לציון, אז באמת מנכלת את 888, חברת גיימינג, חברת משחקים, אולי הכי פורצת דרך שהייתה, בטח בישראל, וקמת סטארט-אפים, חברות כמו פלייטיקה ומיי הריטג' והיית מעורב בהקמה שלהם. מיי הריטג' לא השקמתי, הייתי משקיע. נכון, ואז הקמת באמת את NFX ביחד עם שותפים אמריקאים, שגילוי נאות השקיע גם בסטארט-אפ האחרון שקמתי ומנכלתי. לשמחתנו. נכון. פעיל חברתי, חבר בהמון המון עמותות ומיזמים חברתיים כמו מיט ופלייס.il, שנולדה גם בהכן השראה ושיחות משותפות שלנו, נסו לדאפי, אבא לאלכס, מיכאל ואיתמר. נכון. והיה מאוד בולט בשנה וחצי האחרונות במחאה נגד ההפיכה המשפטית, הקים אחרי השבעה באוקטובר את החמ"ל האזרחי, מטעם מטה ההייטק, שבעיניי הפך לאחד הפרויקטים הכי מרשימים בזירה האזרחית. נשמח גם על זה לדבר. ואנחנו מתחילים באיזה שאלון קצר על דברים שאתה צריך להגיד במילה או במשפט מה זה מזכיר לך. מה התכונת האופי הכי מאפיינת שלך? וואו. אני חושב שבסוף... אני מאוד מאוד מפוקס על לעשות הכל הכי טוב שאני יכול, וזו התכונה שהפינה אותי לכל השנים. אני חושב שבשנים האחרונות זה התחלף קצת ביכולת גם קצת לצחוק על עצמי ולהיות סלחני, ואז זה קצת... שזה הגיל או שזה המציאות ה... אני חושב שזה קצת הגיל, אני חושב שקצת זה התובנה שלא הכל בשליטתי ולא הכל אני יכול. אני חושב שזה גם המעבר מלהיות... מנכ״ל, ללהיות משקיע, שבתור מנכ״ל אתה מרגיש שהכל בידיים שלך כל הזמן, ולמרות שזה לא, למרות שבסוף אתה יכול לבנות חברה מדהימה וגוגל מוציא מוצר בחינם שעושה אותו דבר והלך לך כל המוצר,
ובתור משקיע אתה פתאום מבין שזה עוד יותר רחוק, כי אתה בסוף משקיע ואתה נותן ליזמים לעבוד. כן. ואז המקום הזה של גם השחרור של האגו, כן. בתור מי שמתבגר קצת, וגם השחרור של משקיע אל מול יזם, הביא אותי למקום אחר באיך אני דורש מעצמי ומאחרים. אני עדיין כנראה דורש לא מעט, כן. אבל זה כבר לא קיצוני כמו פעם. למי אתה הכי מתגעגע? זו שאלה שאפשר לקחת לכל כך הרבה כיוונים. אני חושב שלאחרונה עברה בי שוב המחשבה שהסתובבתי איתה בשנה וחצי האחרונות, שאני מתגעגע לדור הנפילים של המנהיגים שלנו. כן. ספציפית, אני אישית מאוד, מאוד אהבתי את רבין, ויצא לי לאורך השנים גם לפגוש כמה פעמים, ומאוד הערכתי. אני חושב שאני מגעגע לסוג כזה של מנהיגות, שיודעת גם להודות בטעויות, ויודעת גם להגיד אני לא יודעת, ויודעת גם להתנצל, ויודעת לקחת אחריות, ויודעת להיות מקצועית מחד ואנושית מאידך, וזה מאוד חסר לי היום. לאיזה ספר היית רוצה לחזור, או אתה חוזר אליו בימים אלה? כן, כשאני רוצה לחזור לספר, אני חוזר אליו. אני חושב ש... ספר שחזרתי אליו שוב פעם אחרי הרבה מאוד שנים זה מינוטאור של בנימין תמוז. אחד מסיפורי האהבה היפים שנכתבו בעברית בעיניי, שנזכרתי בו פתאום אחרי המון שנים וחזרתי אליו. עוד ספר שחזרתי אליו זה חולית. עכשיו יש את הסרטים, אז זה כאילו קצת פופולרי, אבל חולית הוא בעצם רומן פוליטי. Okay. הוא במקרה קורה במדע בדיוני, אבל בעצם הוא על פוליטיקה, הוא על פוליטיקה של, של עמים שונים והאינטרסים השונים שלהם. ומכיוון שפרנק הרברט כתב אותו הרבה עם הסתכלות על הסכסוך הישראלי מזרח תיכוני ערבי, עם הרבה התייחסות גם לקוראן מצד אחד וגם לאלמנטים מהקבלה והיהדות. אז זה מאוד מאוד דומה, מאוד מזכיר דברים שקורים אצלנו, ולכן רציתי וקראתי אותו שוב פעם לא מזמן. וואלה, יפה. אני עכשיו צריך לראות את הסרט. שיר אהוב שאתה אוהב, שמחזיר אותך לאיזה רגע שאתה... וואו. מאוד מאוד אוהב מוזיקה, מקשיב המון. אתה מנגן גם? לצערי, לא. אני לפני כמה שנים התחלתי ללמוד פסנתר, ואז שברתי... לכמה שנים? כן, ואז כן. כן, בגיל מבוגר, ואז שברתי באיזה משחק אצבע, וזה היה תירוץ מופלא ללמה אני לא טוב, ואני מתכוון לחזור. אני אבל... מעריץ, אגב, אנשים שלא, שבגילאים מאוחרים מתחילים ללמוד תחביבים, שפות. אז, לא, אז זה... אני מנסה תמיד לנסות ללמוד דברים חדשים. זה, אני חושב שבסוף מה שמאפיין גם את היזמים הכי טובים, גם את המנהיגים הכי טובים, זה שהם מכונות לימוד. בסוף, כן. בסוף, בסוף, כשאתה חושב על מה עושה מישהו, מנכ"ל יותר טוב ממישהו אחר, או יזם יותר טוב ממישהו אחר, אז נכון, יש את מה אתה בא. אבל בסוף, חלק גדול מזה זה כמה אתה לומד ואיך אתה מתפתח. בעולם ההייטק מדברים כל הזמן על זה שבעצם יש לך כזה סבבים, אתה מפתח מוצר, רואה מה התגובה. אם אתה כל פעם לומד קצת יותר ממישהו אחר, אז אחרי, גם אם למדת רק 10% יותר, אז אחרי 10 פעמים אתה כבר יותר מפי 2 יותר חכם. כן. אז אני תמיד מנסה, ואני גם הרבה אנשים אחרים שאני מכיר, שאני אוהב, מנסים ללמוד כל הזמן. ולכן אני גם אחזור ללמוד נגינה מתישהו, כשיהיה לי זמן. שירים, שוב, אנחנו בתקופה מאוד, מאוד ישראלית, מבחינתי. אני חושב, התקופה הכי ישראלית שלי בכל מה שקורה. אני שומע המון, המון, המון מוזיקה עברית, בשנים האחרונות. ואז זה מביא אותי לשירים, לשירים שחייבתי בתור ילד. אחד השירים שחייבתי בתור ילד היה שיר שנקרא עכשיו של ג'וני שואלי. וואו. זוכר? ברור. כן, שזה שיר... לא בתור ילד, זה כן. גיליתי אותו בגיל מאוחר. כן, כן. אז אני, זה היה אחד השירים, וזה סתם שיר של האחרונה שיצא לי לשמוע הרבה. מה המקום שאתה הכי אוהב בישראל? אז קודם כל אני תל אביבי, אני מהיצורים האלה שבאמת נולדו... נולדת אשכרה בתל אביב, באמת, כן. באמת נולדתי בתל אביב, יותר מזה נולדתי על דרך נמיר. כן. כאילו עד כדי כך זה אין יותר, ואז לא היה איילון, אז זה בכלל זה היה תל אביב, תל אביב, תל אביב, תל אביב. והחוף שהייתי הולך אליו אחרי בית ספר עם כל החברים תמיד היה חוף מציצים. ברור. למדתי בבית ספר שנקרא עירוני ד' והיינו הולכים לחוף מציצים. ואני חושב שחוף מציצים עם הפינה שלו שם אולי היה...
הפינה שמרגישה לי הכי בית של ילדות בישראל. זה יופי. עד היום כשאני מגיע לשם זה תמיד מרגיש ככה. מה אתה הכי אוהב בישראל? אני חושב שאני גם הכי אוהב וגם הכי לא אוהב ישראלים. אני חושב שבסוף יצא לי קצת לגור בחו"ל, לא הרבה. יצא לי טיפה לגור באנגליה לאיזה 3 שנים. וקצת מטעם חיל האוויר, זו תקופה של כמעט שנה בארצות הברית. כן. אבל לא גרתי תקופות ארוכות אף פעם, ואני מאוד מאוד ישראלי ומרגיש מאוד ישראלי, ומרגיש שזה הבית שלי, ומעולם לא חשבתי לעבור לגור במקום אחר. ואני חושב שזה בעיקר... גם לא בשנתיים האחרונות? תראה, נושא השיחה עולה תמיד, ואנשים שואלים תמיד, כן. אבל פרקטית, אתה יודע, אם הייתי רוצה לקנות בית בחול, הייתי קונה בית בחול. כן. כאילו, בגר יש, אני כרגע מסיים לעבור לבית חדש בישראל, שנבנה בשנתיים האחרונות. אז, כן. אז כנראה שאני החלטתי שאני רוצה לגור בישראל. ובתוך ישראל, מה שאני הכי אוהב זה את הישראלים. באמת, העם הכי מדהים, הכי מיוחד, הכי חזק. שאני מכיר, ומה שהכי מדכא אותי זה הישראלים, שכמו שבטח נדבר, לא יודעים להתעלות מעל הריבים הפנימיים ומעל המחלוקות בסוף קטנות בראייה ההיסטורית, ולייצר חזית אחידה. למרות שאנחנו ראינו את זה בשנה האחרונה פתאום, מזה, לא יודע, שנים, ראינו כן חזית אחידה. אני חושב שמהאסון שקרה לנו בשביעי לעשירי, היו כמה חודשים ראשונים, שבהם באמת היה לי תחושה שאנחנו הולכים לכיוון אחר לגמרי. שאין יותר ימין ושמאל ואין יותר כן. מחלוקות אידיאולוגיות, גם בגלל שהפערים האידיאולוגיים הצטמצמו פרקטית, כן. וגם בגלל שאנשים הבינו שהחולשה שלנו היא בחוסר אחדותנו. ואני מצטער להגיד שהיום, שנה אחרי, זה לא מרגיש ככה. כן. אני עדיין מאמין גדול שאנחנו יכולים להגיע לשם. אבל אני בתחושה עזה שאם בסוף אחרון האנשים ברחוב מבין את זה, ואני לא יודע, היום בבוקר נסעתי עם נהג מונית, שדעותיו לא כדעותיי, אבל אני לא חושב שמעולם בנסיעה כזאת, בשיחה כזאת, הצלחנו להגיע להסכמות כל כך גורפות על בסיס התחושה שלנו כשני אזרחים במדינה למה חייב לקרות. ומצד שני, ככל שאתה עולה למעלה ובסוף מגיע למעלה או הצידה או למטה, אולי במקרה שלנו, לפוליטיקאים, אתה רואה ששום דבר לא השתנה. ואתה רואה שההתנהלות היא מה שהיה הוא שיהיה, והפוליטיקה הקטנה והאינטרסנטית והסקטוריאלית מנצחת. ואני חושב שזה אולי המקום הכי מטריד שבו יש כרגע פער בלתי נתפס. בלתי נתפס בעיניי. מה, בין העם למנהיגות שלו? בין הלך הרוח של העם, לבין ההתנהלות בפועל של המנהיגים שלו. פער, אגב, את זה אני קורא, אני חושב שזה בכל הכיוונים. ואתה לא חושב, אני לפעמים חושב שיש פשוט איזה סט-אפ טיים כזה, שפשוט המנהיגות שלנו ייקח לה זמן להבין את הלך רוח הזה, ייקח זמן שזה יבוא לידי ביטוי פוליטי. תראה, בסוף הפוליטיקה אמורה לייצג את רצון העם. זה פשוט קורה בקפיצות של 4 שנים, או אצלנו פחות קצת, אבל 4 שנים. ומן הסתם, אני רוצה להאמין שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. אבל בפרקטיקה, כשאתה מסתכל על מדינות אחרות שעברו אירועים קטסטרופליים, ממש שינויים קטטונים כאלה, כמו שאנחנו עברנו, אתה רואה שהמערכות הפוליטיות מתאימות את עצמן יחסית מהר, גם בלי בחירות באמצע. או שהולכות לבחירות, או שמתאימות את עצמן, מתאימות כן. את עצמן. ואם היית שואל אותי, נאמר שבוע אחרי השביעי לעשירי, מה הסיכוי ששנה אחרי השביעי לעשירי, אנחנו נהיה עדיין בממשלה צרה, אם גדעון סער נכנס פנימה כן או לא, עדיין דנים על הרכב בית המשפט, מי יהיה נשיא בית המשפט העליון, ומה יהיה הרכב הוועדה לבחירת שופטים. לא היית מאמין. ויותר מזה, וחוק גיוס, להעביר חוק גיוס שמכשיר פטור. אם מישהו היה אומר לי שאנחנו שנה אחרי זה נתעסק בדבר הזה, או שבכלל תהיה ממשלה שמסוגלת לחשוב על זה, לא הייתי צוחק, כי לא הייתי מצב לצחוק, אבל לא הייתי מאמין. כי האמונה שלי הייתה שכמו שאני הסתכלתי על חלק גדול מהדברים שקרו אצלי ואמרתי, מה שהיה לא יכול להיות מה שיהיה.
בכל, לטוב ולרע, גם בדברים טובים שעשיתי, גם בדברים אחרים. אני חושב, חשבתי, ציפיתי, שהפוליטיקאים יראו את זה אותו דבר. כן. ולא כך הדבר. בעצם אנחנו היום שנה אחרי, ואם אנחנו מסתכלים על המערכת הפוליטית של היום, אמיתית, אין בהתנהלות שלה שום שינוי מהשישי לאוקטובר. כן. וזה בעיניי מאוד מצער, ואני חושב שבסוף בסוף, אני לא איש של סקרים, אני כן אוהב להבין מה אנשים חושבים ולהיות קשוב, אבל אם יש דבר אחד שאני שומע יותר ויותר, גם היום אנשים אומרים, זה כל המאה ה-20 הביתה. כן. זאת אומרת, מין תחושה כזאת שכבר לא משנה כל כך מי השם ומה השם, אבל בעיקר לא יכול להיות ששנה אחרי אנחנו מתנהלים אותו דבר. לא יכול להיות שהמערכת הפוליטית ממשיכה להתעסק בתקציבים לפה, לשם, בחוקי גיוס. כשאנחנו שנה אחרי האסון הנורא שקרה לנו, ואני אגיד לך עוד משהו, אף פוליטיקאי לא לקח אחריות, לא נעים לי לומר, היחידה שהתפטרה, לא יודע אם אתה יודע, זה גלית דיסטל. נכון. היא הייתה שרת ההסברה, אנחנו שוכחים. היא היחידה שהתפטרה, לא משנה מה אתה חושב עליה או לא. אף שר אחר לא התפטר. זה נכון, וזה מתחיל מלמעלה. ואני חושב שגם, חושב שבסוף, זה לא משנה אם אני חושבתי שהיו צריכות להיות בחירות יחסית מהר או יחסית לאט, ויש מי שחשב שבסוף אין טעם לעשות את זה בזמן לחימה עצימה או לחימה פחות עצימה, ועכשיו הזמנים. אבל אני חושב שבסוף, אפילו אמירה שאומרת, אנחנו היינו ההנהלה, השלטון, בזמן שזה קרה, ולכן אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להגיע כשאפשר לבחירות, ובבחירות החליט המצביע אם התנהלנו משם ואילך כמו שהיינו צריכים, והחליט אם להצביע לנו או לא, אבל אפילו האמירה הזאת לא נאמרה. ואני חושב שבסוף זה חלק מהעניין, זה לא רק כל העניין, כי אני חושב שבאותה מידה, אם הייתה קריאה מוקדמת לממשלת אחדות מאוד רחבה, אבל מצד שני מאוד משימתית, עם מעט משרדים, עם אנשי מקצוע בתפקידים החשובים. לא, והיה, אני מזכיר שגנץ, אייזקוט נכנסו לממשלה. נכון, אבל א', אבל היא לא באמת השתנתה. אבל הממשלה לא השתנתה, כי לא קווי היסוד ולא ערכים. לא קווי היסוד, לא ערכים, וגם לא עתיקים. נכון. בעצם מה שקיבלנו, קיבלנו קבינט מלחמתי קטן, גם אפשר להתווכח על לגיטימיות שלו או לא. ומולו קיבלנו את אותה ממשלה שהייתה ממשלת השישי באוקטובר, כלומר ממשלה שיכלה להיות גדולה ולא יעילה ולא מפוקסת כלכלית ולא מפוקסת צבאית. ואם באותו רגע הייתה הממשלה, גם הזאת היא קמה ואומרת, ראש הממשלה קם ואומר, אנחנו במצב אחר, אני קורא לכל מי שזה לבוא להצטרף, ואנחנו הולכים לעשות ממשלת חירום מקצועית ככל שאפשר. יכול להיות שגם זה היה בסדר. גם זה לא קרה. אז רגע, אז בואו אני רוצה אחורה. וזו השאלה האחרונה לשאלון הזה, איפה אתה היית באותו יום שבת, בבוקר של השבעה באוקטובר? אז שלושה ימים לפני זה עליתי על מטוס אחרי שנה בלי חופש, ולקחתי שניים מהילדים ואת ההורים שלי, ונסענו למלון בקפריסין, לחופשה מאוד בנאלית. ברור. של שלושה ימים. שמחת תורה, כן, סוגות. כן, כן, שלושה ימים כזה. וצריך להבין למי שלא מבין, לא לקחת חופש, למה? לא לקחתי חופש. לא כי התעסקת בכל כולך בהשקעות? כי מתחילת 2023 הייתי כולי עסוק בניסיונות ולהגיע לאיזשהו התקדמות בנושא של הרפורמה, הפיכה, כל אחד איך שהוא רוצה לקרוא לזה, בשביל לשחרר את העם, את המשק ולעבור הלאה. אפשר לדבר על זה, הייתי מאוד מעורב בהרבה היבטים, ובעצם אז בואו נחזור לשבעה באוקטובר. ובעצם במקום לחיות החיים הרגילים שלי, חיי הייטק, שהם חיים עמוסים, אבל הם עמוסים ברמה מסוימת, אז בעצם מעבר לחיי הייטק התלבש כל העולם הפוליטי חברתי שבא עם זה. ואז בסוף הילדים אמרו חייבים לנסוע, מתי שלא נסענו הרבה, נסענו לשלושה ימים, התעוררתי בשבת בבוקר משיחה מהבת שלי, שאמרה, יש אזעקות. התחלתי לקרוא, לראות ברשתות. הצלחנו להקדים את הטיסה, לחזור יותר מוקדם. בעצם באותו צהריים דיברנו מספר אנשים שהיו מעורבים במחאה לבטל את העצרת שהייתה אמורה להיות באותו ערב. כן.
באותו דיון אמרנו, טוב, אבל בוא גם ניפגש בבוקר ונראה מה אנחנו כן יכולים לעשות, מי שלא זומן למילואים. וכך נולד החמ"ל האזרחי, בעצם מאותה השיחה. מתי אתה הבנת שזה לא עוד אירוע קטן, אתה יודע, עוד איזה מבצע בעזה? מתי הבנת את העוצמה כן, של הדבר זה, הזה? זו שאלה טובה. אני חושב שאחר הצהריים כבר הבנתי שזה לא אירוע כאחד האירועים כן. האחרים. אני חושב שאמיתית לקח לי יום-יומיים להבין את גודל האירוע, גם ברמת, כמות הנפגעים כמובן, גם ברמת כמות המחבלים הבלתי נתפסת, גם ברמת אוזלת היד הראשונית שלנו בטיפול, וגם ברמת ההבנה שבעצם כל הקונספציה שצהל והמדינה התנהלה לפיה בבית עזה קרסה לגמרי. כבר באותו יום היה לנו ברור, כי אחרת לא היינו אומרים בואו ניפגש בבוקר ונראה מה אנחנו יכולים לעזור. כבר באותו יום היה ברור שאנשים צריכים לעזוב את הבתים, ושאנשים יברחו, ושאנשים יצטרכו להיות במקומות אחרים. כלומר, זה כבר היה ברור יחסית מהר, אבל לא הצלחנו להבין את ה... כלומר, אם מישהו היה אומר לי באותו יום שיש אנשים שעד היום לא יחזרו לבתיהם, זה לא היה במודעות כמובן. ברור, בטח לא בצפון אגב. לא בצפון על אחת כמה וכמה, אבל גם בדרום. כאילו בדיוק דיברתי אתמול עם חבר מרעים, שמתחיל לשפץ את הבית, אבל הקיבוץ עצמו, מדברים על אולי סוף 25, אולי 26, לא ברור מה המדינה עושה, מה הם עושים. ואז אתם נפגשים, מי זה אתם? כאילו מי האנשים שמקימים את החמ"ל האזרחי בעצם? אז בעצם החמ"ל האזרחי... ומתי הבנת שזה חמ"ל בכלל? כן, קודם כל אני חייב להגיד שהשם חמ"ל היה נראה שם גאוני בהתחלה, לאור העובדה שעוד לא הבנו שיש אלפי ארגונים שיקראו לעצמם חמ"ל. נכון. המון המון אנשים, המון כל אנשים. הסקטור האזרחי והעסקי. כן, ופה אני חייב להגיד, כאילו גם, אני חושב שקיבלנו בימים האחרונים, יש כל מיני כאלה רשימות לקראת ראש השנה, קיבלנו כל מיני הכרות תודה, אבל כשכל מי ששואל אותי, אני חייב להגיד, החמ"ל האזרחי היה אחד הארגונים. אני חושב שארגון שעשה, אני מאוד גאה במעורבות שלי, ואני מאוד גאה במה שהחמ"ל עשה, ואני מאוד גאה במה שהחמ"ל עושה עד היום, כי החמ"ל ממשיך לעבוד וימשיך לעבוד בחירום ולא רק בחירום, אבל היו באמת עשרות ארגונים משמעותיים, מארגונים כמובן מאוד ותיקים שפעלו, אבל גם ארגונים שפתאום שינו את כיוונם ופעילותם, כמו אנשים שפגשתי בעצם רק בשנה האחרונה בשוחות של העשייה, כן. כמו עמותת לב אחד, או נכון. כמו השומר החדש, או כמו ארגונים אחרים שבאמת, וגם אנשים שפתחו בבית שלהם והוציאו אלפי מנות של אוכל כל יום. כן. באמת, פעילות מטורפת. אז מי זה שם. אתם? מי בעצם? איך זה הוקם? אז בעצם החמ"ל האזרחי, צריך להבין, בעשרת החודשים הראשונים של 2023, למרות שחושבים שבמחאה הושקעו מיליארדי שקלים או דולרים, ברור, שאהוד ברק מימן את כל המפגינים. כן, המציאות היא הרבה יותר, היא הרבה פחות מרשימה מזה, אבל היא כן התבססה על המון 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 מתנדבים, המון המון מתנדבים שכשהיה צריך לעשות כל דבר, היו מוכנים לעשות, לבוא ולארגן הפגנות או להסיע אנשים. לא, וכן גויס כסף משמעותי מאוד. גויס כסף, אבל לא קרוב, אני לא יודע להגיד את המספר המדויק, אבל לא קרוב, אפילו לא לעשירית ממה שחושבים שגויס. והדבר הזה בסוף יצר לנו תשתית של מאות אלפי אנשים, מאוד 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 ערכיים, עם המון כוונות טובות. שוב, גם אם אתה לא חשבת כמוהם, לא יכולת שלא לראות את סוג ההפגנות שהיו. לא, שזה הגיע מתוך אכפתיות למדינה, הגיע מתוך אכפתיות, הגיע מתוך אהבה למדינה, כי לא סתם בהפגנות האנשים הלכו עם דגלים ושרו את ההמנון. ובעצם מצאנו את עצמנו עם תשתית שהסתכלנו ואמרנו, רגע, אפשר אולי להשתמש בה, לעזור למצב. ובעצם זה התחיל מהאנשים שהובילו את ארגוני המחאה, כמו אנשי אחים לנשק, כמו אנשי מטה הייטק, כמו ארגונים אחרים, שמן סתם עם הזמן חלקם הלכו למילואים וחלקם נשארו יותר מעורבים, אבל בעצם היה לנו גישה להמון המון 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 מתנדבים שרק רצו לקבל מאיתנו מה לעזור. ובעצם הסיפור של ההקמה של זה הוא סיפור די מטורף, כי כמו הרבה דברים, גם בהייטק, זה קרה במין התגלגלות כזאת של אירועים, וזה מתחיל מזה שכבר ביום שבת חלק מהמתנדבים, הרבה מאנשי אחים לנשק, כל מיני אנשי סיירות וכולי לשעבר,
יורדים לדרום לנסות לעזור. שזה תחת אש, זה צריך להבין. זה תחת אש, או חוברים ליחידות שהם מכירים. ברמה שהקיבוצים עוד לא תוהרו מהמחבלים. ברמה, כן. אגב, גם אנשי, באותה נשימה, אני אומר, גם אנשי אחים לנשק יורדים, וגם חלק מהייטקיסטים יורדים, וגם באים ילדים של חברים שלי מהתנחלויות, שנוסעים בלי לדעת למה הם נוסעים, עם האקדח דרום בשביל לעזור. כלומר, אנשים טובים מכל המדינה, אבל ספציפית באזור שלנו, אנשים יורדים ומתחילים לעזור, מתחילים לעזור לפנות, לפנות אנשים. במקביל, אנחנו מבינים ביום ראשון שאין שום גורם להתקשר אליו. אם אתה עכשיו בסדרות ואתה רוצה להתקשר למשטרה, אין משטרה. אתה מתקשר לפיקוד העורף, אין פיקוד העורף. אתה מתקשר לעירייה, העירייה קורסת, אף אחד לא יודע מה קורה. ואז בעצם כמה חבר'ה מההייטק עשו מה שנקרא אצלנו האקתון, בעצם ישבו כמה שעות לעבוד ויצרו כפתור חירום. הכפתור חירום הזה נקרא כבר באים. כן. ושמו אותו בתוך האתרים הגדולים, ויינט ואחרים. ושמנו קול סנטר, ממש מרכז טלפון. צריך להבין, זה כאילו הוקם סטארט-אפ בתוך 24 שעות. זה לא כאילו, הוקם סטארט-אפ. עם אפליקציה. עם אפליקציה, עם כפתור, ואז מתקשרים אנשים, ואז בעצם פתאום אנחנו מחברים את שני החלקים האלה. שזה אומר, אני עכשיו תקוע במנרה, אני חייב לצאת. זה עוד לפני הצפון, זה בעיקר בדרום בשלב הזה, אבל אני עכשיו בסדרות, ואני לא יודע אם אני יכול לנסוע או לא יכול לנסוע. נכנס לוויינט, כתוב, יש לך בעיה, תלחץ פה, אני לוחץ, אני מגיע לשיחת טלפון, בעצם voice over IP, שיחה אינטרנטית. עם מישהו מצוות של עשרות אנשים שישבו. אני יודע להעביר את הלוקיישן, את המקום. ושואלים אותי מה הבעיה, ואני אומר, ואז אומרים, חכה רגע, ואז מתקשרים לאנשים שנמצאים בבית קמה, יצרנו מרכז קדמי בבית קמה, ואומרים, האם אתם יכולים ללכת לעזור למשפחה לצאת מסדרות? כן. והם אומרים כן, ואנחנו מעבירים להם את הפרטים, והם מתקשרים ישירות, וזהו. וככה בעצם מתחיל להיות המרכז מענה היחיד שעובד באותו רגע, יחד עם אנשים בשטח שיכולים לעזור. ובעצם מאותו יום, כל יום בבוקר, אנחנו מסתכלים על כל הבקשות שמגיעות, ואנחנו הולכים להבין שיש בקשות שהן דומות. כלומר, בהתחלה היה הרבה פינויים. אחר כך, יום אחרי זה, היו המון חיילים שביקשו אם אפשר להביא אותם ליחידות שלהם. אז השגנו רכבים ממוגנים והשגנו אותם ליחידות. כן. אחרי כמה ימים, צהל אמר לא צריך יותר, סיימנו את הפרויקט, עברנו הלאה. אחרי כמה ימים, אנחנו רואים חיילים שאומרים, אנחנו אוכלים רק מנות קרב. אז ארגנו, בעיקר מסעדת האחים בתל אביב, שארגנו שפים אחרים. וכסף למצרכים, ובעצם מבשלים ושולחים לחיילים בשטחי הערכות, בשביל שיהיה להם מה לאכול חוץ ממנות קרב. ואחר כך אנחנו מקבלים בקשות, כמובן פינויים של אזרחים, ואחר כך בקשות לבגדים, כי אנשים עזבו את הבית בלי כלום, ובקשות לציוד תינוקות, ובקשות לאוכל, ובקשות לציוד רפואי למי שחסר לו. ואחר כך אנחנו, כמה שבועות אחרי זה, פונים אלינו ואומרים, אין לנו גן ילדים, אין לנו איפה לשים את הילדים. ואז אנחנו מתחילים לבנות גני ילדים, ועד היום בנינו 350 גני ילדים. 350 גני ילדים. 350 גני ילדים, בהתחלה במלונות של המפונים, והיום אנחנו משפצים חזרה את הגנים בעוטף עזה, לקראת החזרה, לקראת החזרה לבתים. ובעצם זה מין, למי שלא מכיר את, את עולם הסטארט-אפים, זה כמו חממת סטארט-אפים ענקית. זאת אומרת, מישהו בא ואומר, אוקיי, אספנו את כל הנתונים ואנחנו צריכים כרגע ציוד תינוקות. כן, כי אין שום קשר בין הסעת לוחמים לגני ילדים. נכון, מי רוצה לקחת את פרויקט ציוד תינוקות, ואז מישהו אומר, אני אקח את זה, והוא לוקח את זה, ויש מחלקת גיוס, מחלקת זה בהתחלה זה אשתי, וספציפית, גיוס משאבים, אז הוא בא אליו ואומר לה, אני צריך סימילק. אז בסוף היא מתקשרת לספציפית, לבעלים של סופר פארם או למישהו, אנחנו צריכים, מה אתה יכול לתת לנו? כן. ובהתחלה אנחנו מקבלים הרבה בחינם, ואחרי זה אנחנו משתמשים. ורגע, ותסביר לי מה היה באקספו, כי מי שהיה אז, שם... אז זה קרה, זה קרה באקספו. זה האירוע שאי אפשר היה לדמיין אותו, מי שלא היה נכון, שם... נכון, אז כל חממת הסטארט-אפים הזאת היא בעצם קרתה באקספו. גנת ארוחה. כל החמל. כשהפרויקטים עצמם קרו בכל מיני מקומות, היה לנו מרכז לוגיסטי קדמי בדרום, ועוד אחד בדרום, ואחרי זה עוד אחד בצפון, אבל בעצם כל הניהול פרויקטים קרה באקספו. כשבאיזשהו שלב, כשאנחנו מבינים שכבר אי אפשר לבקש מהחברות לתת לנו בחינם, ועוד לא גייסנו כסף, אנחנו פונים לאזרחים. בעצם באה החברה שנקראת מאנדיי ושמה את המערכת שלה, שנוכל להשתמש בה. אגב, עשתה את זה עבורנו ועבור עמותות אחרות. המון חמלים. מדהים, עבודה מדהימה עשו היזמים של מאנדיי בהיבט הזה, בכל ההיבטים, אבל בהיבט הזה. ובעצם אנחנו שמים תפסים בחוץ, ואנחנו אומרים לאנשים, אם אתה רוצה לעזור, תכתוב איך אתה יכול לעזור, אם אתה צריך עזרה, תכתוב איך אתה צריך עזרה. קיצור, עשה אוטומציה, מיקון של כל הדבר הזה. ועד מתחילים להגיע אנשים נהגים, ובעצם המערכת מוציאה להם איזה חבילות לקחת ולאן. וכל הדבר הזה בעצם מתגלגל. אני חושב שלאורך התקופה הזאת, בסי, היו כ-15,000 מתנדבים ביום.
15,000 מתנדבים היום. רק להפעיל כל כך הרבה מתנדבים זה אירוע מאוד מורכב. זה אירוע מאוד מורכב, עם הרבה בלגן, אבל הרבה מאוד כוונות טובות. ואני חושב לא אשכח שביקרתי שם באקספו וראיתי, אתה יודע, היה שם, גם צריך להבין, זה נהיה אירוע. היה שם, הגיעו פוליטיקאים, הגיעו אנשים מימין, משמאל, אנשים שקודם, לדעתי, הפגנת נגדם, אני ראיתי אותם מגיעים לשם. אם אנחנו חוזרים אחורה למה ציפינו, אז אני חושב שבאמת שבוע, שבועיים לתוך העניין הזה, כשהיקף העבודה שנעשתה בחמל נהיה ברור, התברר, אז התחלנו לקבל ביקורים גם של פוליטיקאים מהימין ואנשי תקשורת מהימין, שבאו לראות ולראות במו עיניהם שזה קורה, ובאמת באותו רגע היה תחושה, אני חושב, של תחושה של מציאות חדשה שמתחילה. שמה, שהאזרחים לקחו את האחריות לידיים? לא אני של האזרחים לקחו, אבל תחושה שאנשים שהם יריבים, או היו יריבים לפני זה, מבינים שגודל השעה מחייב, כן. הסתכלות אחרת. וזה נכון שאני פחות מעריך או פחות מאמין בדעותיו של זה או אחר, אבל כרגע אנחנו כולנו עובדים בשביל לגרום לזה אבל תגיד, זה לא הכעיס אותך? כי בסוף אתה, אזרח שומע את מה שאתה אומר, הוא אומר, בוא נה, זה תפקיד של המדינה, זה תפקיד של הממשלה, זה תפקיד של פיקוד העורף. ממתי אזרחים צריכים להקים מרכזי סיוע ולהקים גני ילדים? אז קודם כל אני חושב ש... בוא נתחיל מהדברים הקלים. הדבר הקל הראשון הוא, אני חושב שזה לגיטימי לגמרי, שברגעים הראשונים, גוף אזרחי, בלי מגבלות, בלי, עם אנשים, אגב, גם אני מימנתי חלק בהתחלה, עם יכולת להגשת לכסף יחסית מהר, זה מאוד הגיוני שגוף אזרחי יוכל לטפל יותר טוב באירוע ברבור שחור. אגב, יש שיגידו שזה לא צריך, שמדינה צריכה להיערך לזה. בטח ישראל. כן, אבל עדיין אני חושב שההתחלה היא בסדר, כי בשלב הזה כל מדינת ישראל, כל המערכות של מדינת ישראל עסוקות, וקודם כל לנצח קרב. וקודם כל, כלומר, האם כרגע בסוף למפונה יהיה חיתולים או לא, זה פחות חשוב מהאם אנחנו תופסים את כל המחבלים, והאם אנחנו סוגרים את הגדר או כל דבר אחר. ולכן, ניחא, השבועות הראשונים הם בסדר. וגם נאמר, אם ניקח את זה קיצונית, אותם חיילים שעזרנו להכיל, באותה מידה יכולים כן לחיות ממנות קרב. לא טעים, לא נעים, אבל אפשר לחיות מזה. ולכן אני אומר, השבועות הראשונים, איכשהו אני מקבל אותם. אני חושב שמה שקרה לאחר מכן, הוא פחות מרשים, ואני חושב שהוא בין השאר קשור לעובדה שסדרי העדיפויות של הממשלה הזאת לא השתנו למרות השינוי המהותי במצב. כלומר, כשאתה מסתכל על כספים קואליציוניים, כשאתה מסתכל על ניהול תקציב, כשאתה מסתכל על משרדים מיותרים, כשאתה מסתכל על מי ממלא תפקידים קריטיים, אני חושב שאתה רואה שהממשלה בעצם חוץ מאשר משרד הביטחון, ואגב, מעט מהמשרדים שכן, משרד הבריאות, תפקד יפה, משרד הרווחה מאוד ניסה, כלומר, אני חושב ש... השלטון המקומי, שאני רוצה לציין. השלטון המקומי, אתה צודק לחלוטין, השלטון המקומי, הם הגיבורים הגדולים נכון. של התפקוד הממשלתי באירוע הזה, נלחמו כמו אריות. ובעיקר אתה ראית את הפער בין השלטון המקומי, שהוא נכון, אגב עוד מהקורונה, צריך נכון, להגיד. נכון, לבין השלטון המרכזי, אתה יודע, וגם אנשים שבאמת בדרך כלל הם, שוב, לא מאותם צדדים, אבל אתה יודע, נניח... אלון מסדרות שבאמת נלחם עבור אנשיו ושיתף פעולה ועשה דברים מדהימים והסתובב בכל הארץ ולא נח לרגע, אני חושב שזה כן אפשר יותר טוב. אני חושב שברמת השלטון המרכזי, כמו שחזרנו קודם אמרתי, אני חושב שככל שאתה עולה למעלה בשרשרת הדרגות, אז בסוף למעלה בפוליטיקה הארצית היה הכי הרבה, הכי פחות תיעדוף מחדש, הכי פחות שינוי, הכי פחות ירידה לפרטים. אני אשאל שאלה פרובוקטיבית שלא תכננתי, אבל אולי זה קשור. אולי אם האזרחים לא היו באים בשלושה שבועות הראשונים, בחודשיים הראשונים ומצילים, או לא רוצה להגיד מציל, לא רוצה לסחף, אבל היו שותפים מאוד מאוד רציניים בהצלה של המדינה, אולי אם זה לא היה קורה, הממשלה הייתה כן משתנה. אולי זה נוח לפוליטיקאים שהאזרחים, אתה יודע. תראה, מה שאתה מעלה היא שאלת השאלות שעולה תמיד כשמדברים על עמותות ועל המגזר השלישי. לכאורה,
אני הרבה שנים ישבתי בדירקטוריון של עמותת לתת. כן. עמותת לתת, שעמותה שהם, אחת העמותות שמתעסקת בביטחון תזונתי במדינת ישראל. שאתה אומר, למה בכלל צריך עמותה? לא, למה משרד הרווחה לא מתעסק לא, בזה? לא, אבל יותר מזה, אתה אומר, באיזה שלב הגשנו בגץ, בכלל נגד כל הממשלות, זה לא משנה, אבל אמרנו, איך זה יכול להיות שצריך עמותה בשביל לטפל בביטחון תזונתי במדינת עולם נכון. ראשון? ואז אתה אומר, אולי נפסיק, ואם נפסיק, יהיו אנשים רעבים, ואם יהיו אנשים רעבים, אז אולי המדינה תשנה את דרכה. אבל בסוף יהיו אנשים רעבים, ובסוף אתה לא רוצה להאמין שהדרך היחידה לגרום לשינוי ברמת השלטון הוא על ידי זה שלא תעזור לאזרח שצריך כרגע עזרה. ולכן, עכשיו אני אגיד עוד דבר, לחמ"ל האזרחי, בגלל הסוגיה הזאת, היה לנו מספר עקרונות. בסדר? העיקרון הראשון שהיה לנו זה שאנחנו תמיד זזים מהר. כן. רוצים להיות סטארט-אפ. העיקרון השני שהיה לנו זה שאנחנו תמיד, תמיד, תמיד מנסים להתעסק בדברים בסקייל, בגודל גדול, כי אנחנו בסוף יכולים לטפל בבקשה אחת קטנה, אבל אם אנחנו כבר יש לנו המון מתנדבים וכסף... אתה רוצה שהאימפקט שלך יהיה על כמה שיותר אנשים. נכון. אבל העיקרון הנוסף שהיה לנו, שהוא קריטי, היה שברגע שהמדינה מגיעה, המדינה יכולה להיות הרשות המקומית, יכולה להיות המשרד, יכולה להיות הצבא, ברגע שהמדינה מגיעה, אנחנו לא מתחרים. אנחנו פונים ואומרים, זה מה שעשינו, אנחנו יכולים להמשיך ואנחנו יכולים להפסיק, תגידו לנו מה לעשות. האם קרה מקרה שהמדינה שילמה, המדינה מימנה פעילות של החמ"ל האזרחי? כלומר, ראתה שבונה, יש פה כוח גם שיודע לבצע, יש זרוע ביצועית. המקום היחיד, בשלב מסוים, השומר החדש ואנחנו תפעלנו את כל החקלאות בעוטף. כלומר, לא היו פועלים יותר, ולכן אנחנו מתנדבים שלנו ושל השומר החדש התנדבו באיזה שלב, ומשרד החקלאות הפך את זה לפרויקט עם תשלום של המדינה על כל מתנדב שמביאים. כן. בשביל שלא נצטרך ללכת לתורמים ולהביא כסף לאוטובוסים או לדברים אחרים. שבעיניך זה טוב, זה דוגמה לכך, איך שזה לא, היה צריך לראות. אני חושב שזה דוגמה מצוינת. דוגמה מצוינת, לקח הרבה מאוד זמן, אבל אני חושב שזה דוגמה מצוינת למקום שבסוף, במקום שמשרד החקלאות ינסה עכשיו לבנות מערך מתנדבים, מה שכמובן מאוד קשה, או שהחקלאים יצטרכו להרים מערך מתנדבים, הם חברו לארגונים. הארגונים השתמשו במערך המתנדבים שלהם, אבל במקום שאנחנו נצטרך ללכת ולגייס כסף עכשיו מישראלים או אמריקאים בשביל האוטובוסים, אז בסוף קיבלנו 100 שקל על כל מתנדב ליום או משהו כזה, מה שבסוף עולה זה האוכל שנתנו להם, האוטובוס וזהו. כן. אז אני חושב שכן, זאת דוגמה טובה, אבל זה פחות או יותר המקרה היחיד. עכשיו, הזכרת קודם את אחים לנשק, תסביר רגע למי שלא מבין, מה הקשר בין אחים לנשק לחמ"ל? אחים לנשק זה אחד מארגוני המחאה, מן הסתם מאוד מוכר. כשהתחיל החמ"ל האזרחי, בעצם כל מי שהיה מעורב במחאה הוזמן להיות מעורב בו. שוב, זה לא היה זה תהליך מסודר, זה הכל כן, היה בוא. בריצה של השביעי, שמיני לאוקטובר. אבל בסוף שני הארגונים שלקחו חלק יותר משמעותי בבנייה ובתפעול של הדבר הזה, זה אחים לנשק. כי היה להם תשתיות ענקיות שמתנדבים. של הרבה מאוד מתנדבים, ומה שנקרא מטה או מחאת ההייטק, שהיה בה גם הרבה מתנדבים, וגם הרבה מנהלים שהיו זמינים באותו רגע, כי אף אחד לא התעסק בה. כן. ולכן בעצם, כשמסתכלים על ההקמה של החמ"ל, אז היו אנשים לא קשורים, היו הרבה מאוד אנשים שהגיעו פתאום שלא היו קשורים לא לזה ולא לזה, כלומר, החמ"ל האזרחי כבר מזמן לא שייך, לא קשור רק לזה ורק לזה. אבל הרבה מאוד מהאנשים הבכירים היו אנשים שבאו או מאחים לנשק או מההייטק, ועכשיו, מכיוון שבסוף, אני חושב שההייטק הוא מותג קצת גנרי, לעומת אחים לנשק, שהוא מותג מאוד ספציפי, אז השם של אחים לנשק, שבאמת היו מאוד מאוד משמעותיים. כי השם... הייטק גם מבוזר, הייטק לא, אין יושב ראש הסתדרות של ההייטק, ואין נכון, בתי... לא, נכון, נכון, ומצד שני, אחים לנשק זה ארגון שהוקם על ידי כמה אנשים, נכון. אז יש לו בסוף יכולת לקבל החלטות, ויש לו מותג מאוד ברור. אני חושב שהמותג של אחים לנשק, שהיו באמת מאוד מעורבים, לא מוריד מהם כלום, כאילו חלק מהותי מאוד מהקמת החמ"ל, המותג של אחים לנשק נדבק לפעילות של החמ"ל. אני חושב שב... בקטע חודש... טוב או רע? מה המשמעות של הדבר הזה? אני חושב ש... אני חושב שזה בקטע בעיקר עובדתי. כלומר, אין מה לעשות. חלק גדול ממתנדבי כן. החמ"ל הם מתנדבי אחים נכון. לנשק, וחלק ממנהלי החמ"ל הם היו אנשים שהתנדבו באחים לנשק, ולכן זה מה שזה. גם לא הסתרנו את זה אף פעם. אני חושב שבקטע יותר בעייתי, במקום שבו גורמים שרצו להתנגח באחים לנשק, ניסו להכפיש את החמ"ל. כלומר, בלי קשר למה אתה חושב על אחים לנשק, אם אתה, כלומר, אני חושב שהם אוהבי ישראל שמנסים להציל את המדינה, אחרים יכולים לחשוב דברים אחרים, אבל החמ"ל מעולם לא היה פוליטי. החמ"ל מעולם לא
בא ואמר, אני עוזר לזה ולא לזה. החמ"ל מעולם לא בא עם אג'נדה פוליטית, החמ"ל מעולם לא... ולכן היום בעצם אין קשר בין פעילות האחים לנשק לחמ"ל. עדיין, חלק גדול מהמתנדבים זה אותם מתנדבים. אבל זה שני ארגונים נפרדים, עמותות נפרדות, תקציבים נפרדים, מעולם כ... אז אני רוצה רגע ללכת אחורה, כי התחלנו לדבר על אחים לנשק, ומאוד מעניין אותי, הרי נראה לי שמי שלא מכיר אותך כבר הבין, אתה שנים פעיל בעולם החברתי, אבל בדרך כלל מאחורה. ופתאום הגיעה הרפורמה המשפטית, המהפכה, אתה לא יודע איך אתה קורא לזה, ופתאום אנשים התחיל גם מחוץ להייטק, התחילו לראות את הפרצוף שלך בחוץ, ואת האמירות שלך, של מה דעתך על הדבר. איך זה, איך אצלך זה קרה, הסוויץ' הזה? אז קודם כל, אני חושב שתמיד הייתי גם מקדימה, פשוט הייתי בדברים שפחות עניינו אנשים. כאילו, כשדיברתי על ביטחון תזונתי, אז זה לא נורא עניין אנשים, או כשדיברתי על שילוב ערבים או חרדים בהייטק, אז קיבלתי, אתה יודע, לפעמים קיבלנו אייטם בתוכנית שלא עניינה אף אחד. כן, אבל זה לא היה פיור פוליטיקה, זה לא היה. לא, אבל גם היום אני לא בן אדם פוליטי, ואני לא, אין לי אספירציות פוליטיות, כאילו זה די ברור, אבל אין לי אספירציות פוליטיות. זה ברור? לא יודע, זה ברור. לא, לא, לי זה ברור, וגם אין לי אספירציות להיות מושך פחותים מאחור או משהו, כאילו לא ממש יודע וטוב בזה. אני חושב שיש לי אספירציות שיהיה פה טוב, יש אספירציות שיהיה פה טוב בשביל... ומה קרה ברפורמה שפתאום... בשביל הילדים שלי ובשביל המדינה שאני כל כך אוהב, ואני חושב שמה שקרה ברפורמה זה שבתוך חוסר האונים שהיה לי, של לראות איך אנחנו הורגים אחד את השני, מטאפורית אמנם, אבל איך אנחנו... גורמים לכאילו, נוצר בו קרע מטורף בעם סביב משהו ש... אני חושב אגב, ואת אחד הדברים, אני הייתי מאוד מעורב בכל מיני מגעים שהיו לאורך התקופה על כל מיני פתרונות לרפורמה, ואני חושב שבסוף אין איש... שלא הצליחו. שלא הגיעו לזה בגלל משיקולים פוליטיים, ואני חושב שאין איש, שוב, זה לא ימין שמאל, אני חושב שאין איש ימין או איש ממחנה פוליטי אחר שאני יושב איתו, ולא נצטרך להגיע להסכמה על רפורמה שתהיה נכונה. כי בוא לא נשכח. זאת אומרת, היית באיזשהו בעד רפורמה? זה לא, תראו, כל מנגנון צריך שינוי. כן. אנחנו מכירים את זה. מנגנון שלא משתנה הוא לא טוב. עכשיו, על אחת כמה וכמה, מנגנון שנוצר וגדל מתוך חוסר. החוסר הוא שהייתה אמורה לנו חוקה. בסדר? אבותינו המייסדים, הכנסת הראשונה בעצם הייתה אספה מכוננת, והייתה אמורה להיות, לכתוב חוקה. ואז תקפו אותנו. ובהיותנו ישראלים, העברנו את זה הלאה והלאה והלאה והלאה, ולא כתבנו כלום. גם בוא נגיד האמת, פחדו עד היום, מפחדים להתעסק בסוגיות הליבה שקשורות לחוקה, נכון. של מי אנחנו. נכון, למרות שזה היה הרבה יותר קל לעשות זה אז מאשר היום. כלומר, זה נהיה יותר ויותר קשה. ובעצם בית המשפט, בין אם אתה אוהב את הדרך לבין אם לא, והפוליטיקאים שגנבו סוסים בכל הממשלות לאורך הדרך, בכל בסדר? הצדדים, כן. בכל הצדדים, הגיעו למין אנומליה כזאת של מדינה שאמורה לעבוד עם חוקה, רק אין לה חוקה. שהחוקה הזאת היא אמורה להגדיר כללי יסוד להתנהלות הפוליטית הדמוקרטית בישראל, והיא לא קיימת. בית המשפט מנסה, בצורה נכונה או לא נכונה, למלא את החוסר הזה בפסיקות. הפוליטיקאים מנסים מכל הצדדים לברוח מבית המשפט ולקחת לעצמם עוד כוח תמיד, כמו כל פוליטיקאי בכל מקום בעולם. ובעצם אנחנו האזרחים, נלחמים על משהו שלכאורה, אם היינו לוקחים מועצת חכמים, כמו שהיה אמור להיות בהתחלה, אספה המכוננת, ונותנים לה לכתוב על בסיס הבסט שיש בכל העולם, או על בסיס מה שהכי מתאים לנו, יכול מאוד להיות שהיה מאוד פשוט. ועכשיו, במקום שאנחנו נצטרך להתווכח על האם בית המשפט יש לו סמכות על חוקי יסוד, או אין לו סמכות על... ואם כן, איזה סמכות? ואם זה חוק יסוד כזה, או... אם היה חוקה, והיה כתוב בה של בית המשפט, יש או אין, אז זה היה מאוד פשוט. ואם היה לנו חוקי יסוד, שהיו באמת חוקי יסוד ברוב משמעותי, כמו החוקה בארצות הברית, שבית המשפט לא יכול לשנות אותה, אבל ברוב של שני שליש, המחוקק כן יכול, אז אם היה לנו משהו כזה, אז לא היינו צריכים להידרש לכל הדברים. עכשיו, מה שקורה בפועל... אז זאת אומרת, היה וקום? היה וקום. חוקתי? הוואקום החוקתי הזה, בית המשפט והמחוקק, ניסו לייצר בו מציאות, ו... אני חושב שבסוף כולנו קורבנות, כולנו האזרחים הקטנים, קורבנות של הדבר הזה, ומכיוון שהייתי כל כך מעורב במשאים ומתנים, כולל עם קהלת, כולל עם הצד השני הכי שונה ממני, ואני חושב שהיה יחסית קל מאוד להגיע להסכמות על רוב הדברים, כי בסוף כולם בגדול רוצים, לא מדבר על אנשים... כולם רצו שינוי ורצו להגיע... אני לא מדבר על אנשים הכי קיצוניים, אבל כולם הבינו שצריך שינוי, כולם הבינו שהשינוי לא יהיה כוח...
אז מוחלט לפוליטיקאים. עכשיו בדיעבד, מה הייתה ההצלחה הכי גדולה של המחאה? לא, אז אני, שנייה, אני חושב שבתוך הדבר הזה, כשאני התחלתי להרגיש שיש פה בעצם מצב לא הגיוני, שבו אני רואה שאפשר להגיע לפתרון, ואני רואה את, בעצם, אני, זה כמו לראות תאונת רכבות בהילוך איתי, ואני לא מצליח לעצור אותה, ואני מבין שכן אפשר, שרק צריך קצת מאמץ בשביל לעצור אותה, זה השלב שבו החלטתי שאני, מי שהיה מוכן לשמוע אותי, שאני לוקח עוד צעד קדימה ועובר קצת יותר קדימה, לא שהייתי מאחור, וקצת יותר קדימה בבמה, כי אולי הקול שלי, אגב, בדיעבד כנראה לא עזר בכלום, אבל אולי הקול שלי, שיש לו קצת הערכה בהייטק, אולי זה טיפה יעזור, לעזור לכולם לשבת ולהגיע לאיזשהם הסכמות, ולא להגיע לקרע הזה בעם. ובדיעבד, אז מה הייתה הצלחה הכי גדולה? של המחאה? כן. אני חושב שהמחאה בסוף הביאה לזה שכשאנחנו מסתכלים בסוף על באמת, באמת, באמת מה עצר נניח את השינוי בוועדה לבחירת שופטים, שהיה שינוי רע מאוד בעיניי. כלומר, גם בכל המסעים ומתנים, בכל הדיונים שהיו לאורך התקופה, היו פתרונות אחרים לוועדה לבחירת שופטים. לא פתרון שנותן לממשלה רוב אבסולוטי בוועדה לבחירת שופטים. והפתרונות האלה, בעצם הממשלה הלכה עם פתרון, לוין הלכה עם פתרון מאוד קיצוני. ואני חושב שמה שהמחאה עשתה, המחאה עזרה להביא את תשומת ליבם של האנשים היותר מתונים בממשלה לזה שאי אפשר ללכת עם פתרון מאוד קיצוני. ובסוף, בסוף, בסוף זה לא עלה להצבעה, בגלל שהייתה הבנה שזה פתרון מאוד קיצוני שקורע את העם לא בצדק. אני חושב שנניח כשהגענו לעילת הסבירות, שהיא נושא הרבה הרבה יותר קטן בעיניי, הרבה פחות משמעותי, עם הרבה פחות משקל. נכון, אבל היה מלחמת עולם עליו, כן. היה מלחמת עולם עליו, אבל אני חושב שהמחאה לא הצליחה לגרום לאותם פוליטיקאים יותר מתונים לחשוב שזה סוף העולם, כמו שהיא הצליחה לגרום עם הוועדה לבחירת שופטים. אז אני חושב שבהיבט הזה, לקחת נושא שהוא מאוד מאוד משעמם, הרי בינינו היו שינויים נוראים ואיומים שנעשו לאורך השנים בכל הדברים האלה. כלומר, זה לא שלא היו שינויים בעבר, אבל לקחת נושא מאוד משעמם כזה, ולהעלות אותו לראש האג'נדה הציבורית, ולגרום לזה שאחרון חברי הכנסת ינסה לגבש עליו דעה, ויחשוב איפה הוא עומד, ולהגיע לזה שבסוף הפתרונות המאוד קיצוניים לא עוברים גם בממשלה עצמה. אני חושב שזה מה שהמחאה עשתה. מהי הטעות הכי גדולה? אני אגיד לך רגע עליי, אני, אתה יודע, הייתי, אני זוכר בוועדת הכלכלה בכנסת, ודיברתי מטעם הייטק או לא יודע, מטעם עצמי, על זה שאם הרפורמה הזאת תעבור, חברות רב-לאומיות, חברות הייטק הכי גדולות, ישקלו מחדש, האם, אתה יודע, להשקיע בישראל, הם יקנות חברות, באמת האמנתי בזה, אני עד היום מאמין בזה, אבל בדיעבד, גם אחרי הרפורמה שהתחילה לעבור לפני המלחמה, חברות רב-לאומיות, חברות הייטק הכי גדולות בעולם, כולל חברה שאני עובד בה, המשיכו להשקיע בישראל, המשיכו לקנות חברות. ואני שואל את עצמי, אולי אני טעיתי. לא, אולי אני הגזמתי בערכה שלי. לא, בשנייה, בוא, אני חושב ש... לאף אחד אין נבואה ניתנה לשוטים, אבל אני חושב שבסוף, לא כל הרפורמה היא אותו דבר, אבל אם נאמר, בסדר, בוא ניקח דבר נורא פשוט. ניקח את פסקת ההתגברות, בסדר, כדוגמה קיצונית, שבה בעצם אומרת, הכנסת יכולה להפוך את החלטתו של בית משפט. לא משנה מהי, כן. לא משנה מהי. בכל תחום. לא משנה באיזה רוב. נכון, בסדר. אפילו לא אומרים בתחומים כלכליים, בינלאומיים, לא. רגע, אבל גיגי, לא, אני מתעקש לי, איזה טעויות אתה חושב שנעשו? לא, אני תכף... האם אתה חושב שנעשו טעויות? ברור שנעשו טעויות, אני תכף אדבר עליהם. אני רק אומר, אני חושב ש... יכול להיות שאתה, לא יודע מה אמרת בדיוק, או יכול להיות שטעית, אבל הסיכון של הרפורמה הקיצונית והסיכון של הרפורמה שבה בבת אחת, כאילו כולם מופלת על המערכת ביחד, ולא שינויים לאורך זמן, עם הקשבה וכו', הסיכון היה סיכון אמיתי. כן. אגב, מן הסתם יגידו לך מומחים שאם הממשלה הייתה רוצה להעביר את הרפורמה כמו שצריך, הייתה עושה את זה לאט לאט, חוק אחרי חוק, עם התייעצות, ואף אחד לא היה יוצא לרחובות על זה. אז מה אתה חושב? איזה טעויות כן? תראה, ברמת הטעויות אני חושב שבסופו של דבר, יש פה, יש משהו שאם אני מסתכל עליו, אז
טעות שהיא לא רק של המחאה, אלא טעות של הרבה מאוד שנים, שנפלנו כולנו לנרטיב של ימין ושמאל. אני חושב שבסוף, ואני חושב שהמחאה בחלקה, למרות שניסתה למחוק את הנרטיב הזה, היא רק חיזקה את הנרטיב הזה. לפחות בתחילתה היא הייתה, היא ניסתה מאוד לא, ואחר כך עם הזמן... זה נהיה ביבי לא ביבי, זה נהיה ימין מול שמאל? זה נהיה ימין מול שמאל. אני חושב בדיוק הפוך ממה שהיה טוב למחאה, או טוב למטרות שרצו. ואני חושב שבסוף, כשאני מסתכל על זה היום, אני חושב שהתובנה העיקרית שלי מהשנתיים האלה, אחרי באמת מפגש עם הרבה מאוד אנשים שאתה יודע, אני חי בעולם ההייטק, אני, נכון, אני מכיר הרבה מאוד אנשים מהרבה מקומות, ואני מעורב בהרבה עמותות, והייתי מעורב גם עם החברה הערבית, וגם עם החברה הבדואית, וגם עם החברה החרדית וכולי, אבל עדיין בסוף הייתי מעורב מעט עם הצד השני של המפה הפוליטית. ואני חושב שכולנו חונכנו במשך עשרות שנים במדינת ישראל, שיש קו שבר שנקרא ימין שמאל, ושקו השבר הזה, אם אתה יושב בצד הימני שלו, אז בעיני עצמך אתה אוהב ישראל ואוהב יהדות, או לפחות מכיר ביהדות, ואתה פטריוט, ובעיני הצד השני אתה לאומני, ואתה כנראה גזען, וכנראה לא אכפת לך זכויות אדם ולא אכפת לך כלום, ומהצד השני שמאלני, שבעיני עצמו הוא קוסמופוליטי, וליברל, והוא ליברל, והוא אכפת לו מזכויות אדם של כולם וכולי. ובעיני הצד השני הוא לא ציוני, הוא פוסט-ציוני, והוא כן, לא... בקיצור, הישראלי מול היהודים. בדיוק. Mm-hmm. והמציאות היא כל כך לא נכונה, נכון. זה כל כך לא ככה. המציאות היא כל כך, היא הרבה, כל כך יותר מגוונת. נכון, והיה נוח לנו לקטלג את המציאות הישראלית לכזאת. זה לא היה נוח לנו לקטלג, זה נוח לפוליטיקאים שאנחנו מקוטלגים ככה. בסוף, בסוף, מי שהביא את זה לארץ זה ארתור פינקלשטיין. שהביא את התזה האמריקאית שאומרת... בחירות 96? שאומרת שבכל כל, בכל בחירות, בכל דבר צריך wedge issue. wedge issue זה נושא שאתה בעצם מסובב את כולם ואומר, אתה או בצד הזה של הנושא הזה או בצד השני. פרס יחלק את ירושלים, או שאתה בצד הזה, או שאתה בצד הזה, בכל דבר. והדבר הזה הפך להיות משהו שכל המערכת הפוליטית הישראלית עובדת לפיו, כשהמציאות היא הרבה יותר מסובכת. בסדר, אני בשנה וחצי האחרונות, בשנתיים האחרונות, פוגש הרבה... אנשי ימין, כן. שדעותיהם שונות מאוד משלי על הרבה מאוד דברים, אבל הם לאו דווקא אוהבים יהדות יותר ממני, ולאו דווקא פטריוטים יותר ממני, אבל כן. מצד שני, הם גם לאו דווקא רוצים שלבנות שלהם יהיה פחות זכויות ממה שאני רוצה לבת שלי. האם אתה חושב, גיגי, שאלה שהוא קשורה, שבסוף, כחלק מהמחאה היה איומים של הרבה מאוד חבר'ה, לא להתגייס, לא לשרת, איומי סרבנות, לא יודע איך לקרוא לזה, אי התנדבות. אי התנדבות? האם אתה חושב שזה היה נכון או שזה היה טעות? אני חושב ש... תראה, השאלה היא מאוד קשה, כי קשה להוציא אותה מהקונטקסט, אבל אני אנסה להתמודד איתה. אני חושב שקודם כל אני אגיד שההתנהלות של כל המערכת הפוליטית מתחילת 2023, ואני כרגע אומר, לא משנה מי התחיל, למרות שקל לי מאוד להגיד, אם לא הייתה מתחילה הרפורמה, זה לא היה מתחיל, ואם הייתה מפסיקה הרפורמה, אותה עוברת לתהליך חוקתי נורמלי, ברור שכל האיומים היו נעלמים, בסדר? אבל אני חושב שכל ההתנהלות של כל המערכת הפוליטית מתחילת 2023 היא לדיראון עולם. קודם כל. אני לא יודע אם בסוף, בסוף נראה גם שביל העשירי הזה גם היה 50 שנה למלחמת יום כיפור, תהליך, תאריך היסטורי. בעולם הערבי, יכול... רגע, אבל בסוף הסרבנות או ההתנדבות זה גם אזרחים, זה לא גם פוליטיקה. לא, שנייה, אני אומר, יכול להיות שהשביל העשירי קורה בדיוק אותו דבר, ויכול להיות שהפילוג בתוכנו עודד אותו, אנחנו לא נדע לעולם. אני חושב שכל ההתנהלות הייתה נוראית, ואני חושב שבסופו של דבר חשוב מאוד שנבין שמה שהיה לא יכול להיות. ולכן, השאלה בסוף, האם אי ההתנדבות הייתה... הייתה קטליזטור למשהו או לא, אני חושב שהיא לא נכונה כרגע. גם אני מכיר את האנשים שאמרו שלא התנדבו, ואני יודע שכולם היו הראשונים שרצו להתנדב. כן, אין ספק שבסוף זה לא היה. אבל שנייה, ולכן אני חושב שבעיקר מה שאנחנו צריכים ללמוד מהדבר הזה, זה קדימה. ואני חושב שקדימה, אנחנו צריכים ללמוד שני דברים. הראשון זה שיש דברים במדינה הזאת שחייבים הסכמות רחבות. אגב, אני אגיד עוד דבר, אני חושב שגם לא... מה שמתאים לכאורה לדעותיי הפוליטיות, אני חושב שגם ויתורים טריטוריאליים דורשים הסכמות רחבות. אני חושב שאם מחר יש ממשלה שמצליחה להעביר ב, לא יודע, ברוב של
נניח 50 ל-49, כי יש כאלה שלא נמצאים. נכון, ויתור... אגב, יש אנשים לא יודעים, יש חוק יסוד משאל נכון, העם. משאל, נכון, נכון. שכל אני... ויתור טריטוריאלי, אגב, גם חד צדדי, צריך נכון, רוב מוחלט בכנסת. נכון, אז אני חושב שכמו שאנחנו לא יכולים היום לקבל יותר דברים כל כך קטגוריים, כל כך גדולים על המדינה, בלי הסכמות רחבות, אני חושב שגם כרגע, ברור לנו שאנחנו צריכים כרגע לשמור את כוחות הביטחון, מחוץ לכל... אז אני רוצה לדבר איתך על עוד נושאים, למרות שאני מרגיש שאי אפשר לדבר על זה עוד המון. דבר איתי רגע על דוח מצב ההייטק. אנחנו אחרי שנה קשה מאוד במלחמה. אנחנו אחרי שנה שנתיים קשות, כי גם השנה הראשונה, גם ינואר עד אוקטובר, בעצם למרות שלכאורה הרפורמה... היינו ירידה ענקית בהשקעות. למרות שלכאורה הרפורמה לא אמורה, לא הייתה אמורה לשנות מיידית, כי היא עדיין לא עברה. אבל זה שינה משהו בנכונות של אנשים לקחת סיכון ולפתוח חברות. אנשים היו, הרגישו שהם במלחמה על הבית, במלחמה על המדינה, ולכן הייתה ירידה מטורפת בהקמת חברות. אם בשנה ממוצעת היו בישראל 1,400 חברות חדשות שקמו, שזה מספר מטורף, ענק, כן. אז ב-2023 היו לנו 400. אז צריך להבין, 1,000 חברות פחות, זה אומר פחות או יותר... שאתה סופר את החברות האמריקאיות? כאילו יזמים ישראלים שהקימו בארצות... הכל, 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 כן. הכל, הכל, הכל. זה מגיע בסוף למשהו כמו 30,000 עבודות משרות בלונג טרם פחות. זה מגיע לעשרות מיליוני דולר של מס פחות. כן. זה מגיע להמון המון דברים. ובעצם הדבר הזה החריף משמעותית בשביל העשירי. גם הרבה, חלק גדול מהיזמים היו במילואים או, נכון. או היו עסוקים בדברים אחרים. גם משקיעים לא הגיעו לפה. משקיעים ישראלים, גם בחלקם היו במילואים, בחלקם היו עסוקים, וחלקם מפחדים שלא יגייסו את הקרן הבא. ולכן אנחנו בעצם היום, אנחנו לא במצב קטטוני, החברות הכי טובות מצליחות לגייס, אבל צריך להבין שבהייטק תמיד הכי טובים הסתדרו איכשהו, אבל המסה הגדולה, שזה הרבה מאוד חברות שהן לאו דווקא הקצה של הקצה בהתחלה, אבל אחר כך גדלות להיות חברות משמעותיות וטובות, הן כרגע לא מצליחות לא לקום ולא לגייס. אנחנו... כולנו בהייטק במאמץ גדול לנסות לשנות את זה, גם להביא משקיעים זרים לפה, גם הקרן שלי נניח משקיעה מהשביעי לעשירי יותר מאשר קודם, בכוונה, לא בחודש חודשיים הראשונים, אבל אנחנו מנסים להשקיע יותר בשביל לעודד את התעשייה. ומשקיעים, תדבר רגע על משקיעים אמריקאים דווקא, שלא, אתה יודע, לא יודעים מה זה ישראל. משקיעים אמריקאים, אני חושב שאני שם בצד שנייה את הקבוצה הקטנה יחסית של משקיעים יהודים שמנסים יותר, יש אנשים מדהימים, יש בחור בשם שון מגווייר מסקויה, אחת הקרנות הכי חשובות בעולם, שבא לגור בארץ לכמה חודשים. יש שותפים אחרים שממש... שגם מאוד ווקאלי, מי שעוקב אחריו, בשתות החברתיות, טוויטר. עושה עבודה מדהימה, גם גייס הרבה כסף למטרות ישראליות. אז יש משקיעים ישראלים או יהודים, סליחה, שמאוד מאוד מתאמצים. אני שם אותם שנייה בצד. משקיעים בסוף מנהלים כסף של אחרים, והם בסוף צריכים לקחת החלטות מושכלות. ואם אתה היום משקיע זר, שאין לך קשר לישראל, ואתה חושב על יזמים ישראלים, אתה אינך חושב שהם תותחים. כן. אבל אם אתה חושב על הסיכון שיקרו להם למילואים, יפגע להם טיל במשרד, הם לא יוכלו לטוס לפגישות בחול כי אין טיסות, הם לא יוכלו להביא את המוצר בזמן כי העובדים שלהם יצטרכו להיות במילואים. אז אתה מסתכל ואתה אומר, יש פה סיכון שכרגע הוא לא הגיוני בשבילי, הוא לא הגיוני שהוא כרגע. שהוא גובר על הסיכוי שייצא כן, פה... כן, אז אני לא אומר שאני לא אשקיע בחיים בישראל, כן. אבל רגע בחודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, תיגמר המלחמה, יפסיקו הטילים, יחזרו הטיסות, נראה מה קורה, וזה בעצם הסיכון הכי גדול. כי בעצם ההייטק הישראלי נבנה לא ממהלך אחד או שניים. לי יש אלפית אחוז בזה, ולך יש אלפית אחוז בזה, אבל זה המון אנשים שבמשך המון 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 שנים זה אקוסיסטם עובדים שלם, לבנות של את הדבר יזמות, הזה. של אקדמיה. וכמו שהדבר הזה נבנה, זה סוג של מערך אקולוגי כזה. כמו שהוא נבנה בהמון המון שנים, והתפתח ונוספו לו עוד קומות ועוד קומות ועוד קומות, הדבר הזה שנקרא סטארט-אפ ניישן, כולל המותג הזה של כמה אנחנו חזקים בזה, אז היום אנחנו בירידה. ואת הירידה הזאת, כמו שקשה היה לייצר את המומנטום לעלייה, קשה לעצור את המומנטום של הירידה. מה צריך לעשות? מה מדינת ישראל, מה ההייטק צריכים לעשות כדי באמת לעצור את המומנטום הזה ולהחזיר את ההייטק למה שהוא אמור להיות? אז קודם כל אני חושב שהדבר העיקרי, והוא גם הדבר העיקרי שקשור למה שהכי מטריד אותי, שזה עזיבה של אנשים את ישראל, שאני יודע, אני לא בעד ואני מנסה למנוע את זה איפה שאני יכול, אבל אנחנו צריכים להסתכל במראה ולראות שזה קורה. ואנחנו צריכים להבין שהרבה מהאנשים שעוזבים זה אלה שיכולים, זה עוד צעירים שפשוט העתיד עוד לפניהם והם בלי מחויבויות ובלי זה, או אנשים שיכולים לעזוב, כי העבודה שלהם מאפשרת להם, כי הם רופאים בכירים ומציעים להם תפקידים במקומות אחרים או הייטקיסטים. ומה שחסר לכולם
זה תקווה. בסדר? מה שישראל בעצם עשתה בעשרות שנים האחרונות, יחד עם הפריחה הכלכלית העולמית, יחד עם העובדה שהיה לנו שקט יחסי מאז לבנון השנייה, בעצם הייתה פה תחושה של תקווה, גם כשרבנו, כלומר, בעשרה חודשים הראשונים של 2023, זה התחיל לרדת כי התחלנו לריב פנימית יותר מדי. כן. אבל היה פה ויז'ן של, ותחושה של תקווה, והתחושה הזאת של התקווה היא מה שגרמה לאנשים להיות מסוגלים להתגבר, והיא מה שגרמה למשקיעים זרים, או להייטק לפרוח, למרות שהנסיבות הן נוראיות. כאילו, כי הם הבינו שבישראל יהיה יותר טוב, ושאנחנו נצא מזה, נכון, אני לא אשכח איך פעם ישבתי עם משקיעים בחול, והם אומרים לי, איך המצב בישראל? ואני אומר, מה זאת אומרת? המצב הביטחוני בישראל מעולה, והוא אומר לי, מה זאת אומרת? המצב האישי הביטחוני, ואני אומר, כן, הילדים שלי מסתובבים חופשי בכל מקום, אומרים לי, תגיד, לא נפלו עליכם רקטות לפני איזה חודש? ואני אומר, רקטות זה שטויות, יש לנו כיפת בד... והיה מין תחושה כזאת שאנחנו מתמודדים עם הכל והכל בסדר. התחושה הזאת חייבת לחזור. עכשיו, חלק גדול... אבל זה לא רק ביטחוני, אתה יודע, אנחנו ישר אומרים שתקווה זה קודם כל להחזיר את הביטחון, מה שראית עכשיו בשבועיים האחרונים בלבנון, בעיניי זה החזרה של, של התקווה שיהיה פה, שישראל חוזרת להרתעה, אבל זה מעבר לביטחון, גיגי. זה הרבה מעבר לביטחון. זה בעצם שיהיה לנו אמונה שהולך להיות לנו פה טוב. ואני חושב שהאמונה הזאת חייבת להתחיל משינוי השיח הפוליטי, משינוי השיח המכתב, משינוי השיח השונא, משינוי השיח המפלג. זה גם התקשורת אחרת וגם הפוליטיקאים עצמם. Mm-hmm. ואני חושב שברגע, אני, לא סתם כשאתה שואל אנשים בסקר היום, גם כאלה שהכי לא אוהבים את נתניהו, הכי לא אוהבים את, לא, את גנץ או את לפיד, כשאתה אומר לאנשים, אם הייתה פה ממשלת אחדות באמת שונה, חירום, מתעסקת בכל, האם אתם רוצים כן או לא, התשובה היא across the board כן. למה? כי ברור לכולם שזה בסוף חלק מתחילת ההליכה לתקווה, לבנייה, לתקומה. בסדר? עכשיו, אנחנו לא יכולים למכור לאנשים, לא למשקיעים ולא לצעירים שלנו, רק ספרטה. אנחנו לא יכולים למכור רק על חרבך. אנחנו לא יכולים למכור רק כולם שונאים אותנו. אנחנו לא יכולים למכור רק יהיה קשה. בסדר? קשה מספיק, אנחנו נאבקים מספיק, כולנו, אנחנו כולנו, אבל אנחנו חייבים לייצר את התקווה הזאת. התקווה הזאת קיימת היום אצל האנשים. האנשים ברחוב... אבל אתה רואה פער בין זה לבין המנהיגות שלנו, שלא מדבר את השפה הזאת בכלל. לבין המנהיגות שלנו בכל הרמות ובין התקשורת שלנו. התקשורת שלנו שבעיניי, במקרים קיצוניים, זה בחלק מהדברים שקורים בערוץ 14, בסדר? אבל גם במקומות אחרים. ובמקום לייצר את הנרטיב שהעם פה ביחד, והעם הולך לייצר פה תיקון ולייצר פה תקומה, ולהביא בסוף לפריחה מחודשת, כן. אנחנו רואים כל הזמן ומראים לנו כל הזמן כמה שונאים אחד את השני וכמה רבים וכמה אלה לא סובלים את אלה וכמה אלה לא יכולים לחיות יחד עם אלה. האם, אני רוצה רגע לחזור לשאלה של הייטק, האם אתה חושב שיהיו פה עוד חברות ישראליות גלובליות שהמטה שלהם הוא בישראל? אתה יודע, אתה היית במספר חברות כאלה ומעורב, ופתאום הזכרת את מאנדיי וויקס, חברות שלפני 10-20 שנה לא היה לנו כאלה? לא היו כאלה, נכון. אין לי ספק שהתשובה היא כן. כן, אתה חושב שיהיו פה עוד חברות ישראליות גדולות שיובילו את ההייטק העולמי? תראה, בוא נתחיל ככה. אני, קודם כל, אני משקיע ואני הייטקיסט, אז אני חייב להיות אופטימי ללא תקנה. אבל אני באמת מאמין ש... בוא נגיד לך את האני מאמין שלי באופן כללי, בסדר? אני חושב שמה שלא יהיה, אנחנו נצא מהבחירות הבאות עם סוג אחר של ממשלה. לא יודע ברשות מי, אבל נצא עם סוג אחר של ממשלה. אני חושב שזאת חייבת להיות ממשלה, קודם כל, ציונית רחבה. ציונית משרתת, משלמת, משתתפת, רוצה להשתתף, רחבה, שיכולה להתעסק בבעיות האדירות שיש למדינה. זה דבר ראשון. אני חושב שהממשלה הזאת, איך שלא תהיה, תתווה כיוון של אופטימיות. תתווה כיוון של עשייה, כיוון של תקומה. אני חושב שברגע שזה יתחיל, יהיה לנו כוח מטורף שיבוא מהעם, גם של נכונות ללכת לשירות הציבורי שנשחק הדק ב-15 שנה האחרונות, ללכת לשרת בצבא ובמשטרה, ללכת ולתת חזרה למדינה, וגם השקעות חדשות, גם השקעות חדשות בהייטק, גם, ואני צופה, אני מקווה ואני צופה, שבעצם בהנחה ונוכל לעשות כמה דברים, יש לנו סיכוי לתור זהב,
שמבוסס על זה שחטפנו את הכף הנוראית הזאת, כאילו סליחה על הביטוי, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים להתנהג אחרת, מבוסס על זה שאולי נוצרה פה הזדמנות אזורית, שאני מאוד מקווה שלא נפספס אותה, גם ברמת המאבק נגד ציר הרשע, נגד איראן והשלוחות שלה, גם ברמת הבריתות, כמו הסכמי אברהם שהתחלנו, גם עם סעודיה וגם עם מדינות ערביות אחרות. ומה יבוא לידי ביטוי, תור הזהב הזה? תור הזהב הזה, אני חושב, יבוא, אם אני מסתכל חיובי, אני חושב שלא רק שההייטק הישראלי יצליח, אני חושב שכל כלכלת ישראל תצליח, אני חושב שישראל תהפוך להיות מגנט עוד יותר, גם להשקעות, אבל גם אולי להאב, למין מרכז כזה, שישפיע על כל האזור. אני חושב שאנחנו נראה עוד עלייה של יהודים שמבינים היום את רמת האנטישמיות בעולם. אז תהיה עוד עלייה של יהודים שתעזור לצמיחה והפריחה פה. אני אשלים ובסוף נהיה חברת מופת, כי אמרת ספרטה זה האתונה. אנחנו צריכים להיות בסוף חברה שהיא אור לגויים. אתונה של השנים הטובות, כן. בדיוק. אנחנו צריכים להיות, אני חושב שבסוף אנחנו לא יכולים להיות מדינה שכל מה שמאחד אותה, זה עד כמה רוצים להרוג אותנו, וזיכרון העבר. אנחנו חייבים להיות מדינה שיש לה, יש לה חזון קדימה, שרוצה להיות אור לגויים או לא אור, אם זה לא משנה, לפחות אור לעצמנו. רוצה להיות מדינה שנהיה גאים בה, כמו שאני גאה, כמו כל אחד שקצת מעורב בסטארט-אפ ניישן, כמו שאני גאה בהישגים המטורפים שלנו, כמו שאני גאה בלוחמים שלנו, כמו שאני גאה בזוכה פרס נובל שלנו, וזה צריך להיות הכיוון שאנחנו מכוונים אליו. מה באמת שאלה אחרונה, שאלה וחצי אחרונות, אחד, מה משאיר אותך אופטימי? אנשים, האנשים במדינה. אני פוגש גם צעירים, גם מבוגרים, גם אנשים מהצד השני של המפה הפוליטית, גם אנשים מהצד שלי, ואני רואה שבסוף יש פה אנשים שבאמת, אני מסתובב בכל העולם, אין אנשים כאלה. אין אנשים כאלה, אין אנשים כאלה, לא באכפתיות ולא בנתינה ולא בנכונות לפתוח את הדבר, וגם לא ביכולת להגיד את מה שהם באמת חושבים ולכעוס. האכפתיות, כן, זה הצד השני שלה, ואני חושב שהסיבה שאני אופטימי זה בגלל שזה העם שלנו. מה אתה מאחל לנו? מישהו אמר לי היום שתהיה שנה יותר טובה משנה שעברה, אמרתי, זה רף ממש תחתון בשביל... אני מאחל לנו שנדע לצאת מההגדרות הצרות האלה של ימין ושמאל, אנחנו והם, ולראות את המאחד שלנו, ולראות שבסוף רוב האנשים פה במדינה רוצים לחיות בשלום ובביטחון ועם הצלחה, ורוצים שיהיה טוב לילדים שלהם, וברגע שנצליח להתעלות מעל הפערים הפוליטיים או מה שהפוליטיקאים מנסים לשכנע אותנו שאנחנו לא אוהבים אחד אצל השני, אז אני מאמין שיהיה פה מדהים, ולכן אני רוצה לאחל לנו שזה מה שיקרה. מדהים, אני איתך. גיגי לוי וייס, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה למורן פרר, עורך את התוכן, לצוות ישראל היום המדהים. ניפגש בפרק הבא. תודה רבה.